אולם, מה עם הדיבורים חבר'ה, מה עם הדיבורים, יו, מה עם הדיבורים, כבר אני לא נעים לי להעיר, כי זה בני תורה, כולם פה צדיקים, אני לא נעים להעיר, אבל לא לדבר חבר'ה. בקיצור, היה רד חלם שנכנס לאולם, ובאולם הזה היה מלא מלא מחלקות של אוכל של עדות. קיצור, איך שהוא נכנס לאולם, האוכל הראשון היה אוכל של מרוקאים. טוב, הוא בא להיכנס, רואה שם את הסכנה, משהו החמין של עם הגרב של הסבתא. זה לא מכובס, האקזמה והגריסים, זה יוצר ארומה מלכותית, זה משהו טוב. ובקיצור, רואה שם את כל מה שהם אוכלים שם, את כל הסלטים, בישבש וקרישבש וכל ה... זה... הוא נכנס, תנא... נשוש בסלטים, עכשיו הוא רוצה לאכול מהסכנה. הוא מחפש כפית, אין כפית. הוא צועק כפית! הוא צועק בחלום, כפית! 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 ואיזה מרוקאי אחד בחלום, אמר לו, אז כבר, כבר עליך. פה אין כפיות, רק סכינים. לך לתימנים. מגיע לתימנים, וואי וואי, היה שם זלביה וסבאיות וקובנות, רבי יצחק מקובנה. והייתי שם, וואלה, דרך אגב, התקשרתי לגבי של הרב חיים רבי. אומר לה, אבגלזר, שאמרת מה? אמרתי מה? אומר, היה תחרות בדיחות אצל מנחם טוקר, ואיזה בדיחה זכתה? הייתי שם וולד. עכשיו, הוא לא אמר בשמו. מה מסתכל? אני לא מכירים הייתי שם וולד? היה איזה אחד הלך לאומן בתיקון הכללי העולמי, זה בדיחה רק למי שמכיר את התיקון הכללי. אז בסוף יש שם כל מיני יידיש, איזה ריבונו של עולם, תתה, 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 שייני, קרבני, את קובת, כוסת הרלה, מצית, נשית, עתית, נפשי, דיבורים חזקים. אז עובד את המניח, אומר, ריבונו של עולם, היי ג'וולד, היי ג'וולד. מה זה היי ג'וולד? הוא מסתכל ורואה, אוי גיוולד. אוי גיוולד, מה אתה עושה לי? חבר'ה, תעשו תשובה, מה זה חבר'ה? אז אם ככה, לא, תעשה את זה ואני אגיד לך. אתה שומע, אני כולי בוער, אתה יושב ככה בכיף. בקיצו, ואם כבר את זה לא הכרתם, אז כנראה גם את ההמשך לא הכרתם. סיפר רב רכטרמני על רב שלמה ברבדה, שסיפר סיפור על רבי יצחק מקובנה. אז הוא אמר ככה, ריבותיי, היה צדיק אחד, קראו לו רבי שלמה בר עודה. הוא סיפר סיפור על רבי יצחק מקובנה. זה מקום לרב שלמה בר עודה, זה יש לכם את הג'ינגל מלאה, עשו לדרך פעם אחרונת בלנדר של חוזר הזה, בחודש האחרון, בחודש הקרוב. בקיצור, רבו ישראל, טוב, אז זה זכה, כן, קיצור. שיר הלאה, אז הוא נכנס עכשיו לתימנים, נכנס תימנים, איזה אוכל, אבויה, אתה אוכל תימני טוב, אבל הזמן, זה הרבה, תימנים אוכלים כל השבוע, פיתות ומרק. ולכבוד שבת, אתם מוסיפים לפיתות עוד קמח ולמרק עוד מים. זה חשוב מאוד, לכבוד שבת, כבר יש להם גם הרבה סוגי סלטים, חיל בירוק, חיל בהרבה יותר ירוק, חיל בהרבה יותר ירוק, מלא סוגי סלטים, חבל הזמן. זה הכל אותו דבר, כן, הכל דבר, הקובן הזה בסק נפוח, הלכוך אותו דבר דק, ג'חנו אותו דבר מגולגל, כן, זה לבי אותו דבר דק. הריינו אחד, תוכל תחנק ואני תבקש עוד, זה הרי, כן? בקיצור, קיצור נכנס שם על הזה של התימנים, חבל הזמן נכנס לתימנים, והוא רואה את החבר'ה שם יושבים, חביבי, וחסנים גד שם, חבל הזמן, חסנים גד, ושרים ווה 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 ווה, שרים שם של הרב שבזי, שרים וזה, והוא טוב, אחרי שאת סבאי עוד אחר, רוצה את המרק תימני, רוצה את המרק תימני, אומר, איפה כפית? אומר לו, אין כפית, נגמר, חד פעמי יקר, נגמר, טוב, אמר לה, אמרו לו, תשמע, לכן, לך למרוקאי, לך לבוכרי. טוב, אני לא מספר בדיחות הילדות, אבל אוכל זה שטויות, כן? ממש, זה לא שונה על אוכל, זה אוכל גם טעים. אשכנזים צוחקים על בוכרים, נו באמת, נו, זה, הייתם פעם, מה אכלתם? בקיצור, נמשיך הלאה. שימו לב טוב. שימו לב טוב. רבותיי. נכנס שם לבוכרים, הוא רואה שם איזה שתי נמרים. כן, מה אתה צוחק איתי? לא, אני יודע. כל הקטע הזה שאני לא צוחק, אני רגע שאני צוחק, זה הלך הכל. כל הקטע שאני אדבר מהר ואתם... טוב, בקיצור, הוא מגיע לשם, שם שתי נמרים ככה, שהם שומרים שם על הפתח של הגן עדן ככה. הביאו איזה שתיים ככה רציניים, כשהם באו מתוך השכרה, הגישו להם ותלשו אותם מה זה. כאילו באמצע השכרה, כן, זה חבר'ה רציניים ביותר, הוא נכנס,
הוא רואה שם דבר של הבוחרים, אשפלו, אסבו, בח, שמנטו, קוצ'קוצ'ק, שמות של נינג'ו, של מלאכי חבלה, קוצ'ק, אשפולק, הכל זה, מנטו, אני אוהב את הליגון שלו, חבל הזמן. יש איזה גמי אחד בוחרים, מה זה מתוק? הוא מתן את דביליהו, תן דביליהו מדרון דון, אל תקרא בונאיך אלא בונאיך. אמרתי לו, אחי, זה אותו דבר. מה אתה אל תקריא? אתה אומר, אל תקריא בונאיך אלא בונאיך, אבל שתהיה בונאיך. עכשיו גם אתה לא אומר נכון, זה בנאיך, זה לא אומר. בונאיך בונאיך, אתה באח שמולד. איי, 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 תודה, באמת תותח, באמת תותח. בקיצור, רבותיי, נכנס לבוחרים, רוצה לאכול אוכל בוחרי, משהו טוב? משהו טוב, רוצה כפית, כפית. תופס את הבוחרים, בפה. אין כפית. הוא אוכלים מיד שלי. תביא פה שלך, תחת טוב. זה נקרא בבוחר, הדס מנגיר. אוכל מיד שלי. אומר, לא רוצה לאכול מהיד שלך. מה לסערו? לא רוצה! וחיטת הבאף נפלכת, לא רוצה! והוא צועק, כפית, כפית, כפית! שלחו אותו אשכנזי, מטבח אשכנזי. מסתכל, הוא אומר, לא רוצה כפית, לא רוצה כלום, דילג, הלאה. אין לו מה לצעוק. והוא צועק בחלום, כפית, כפית, כפית! אשתו התעצבנה. שיגע אותם, בדרך כלל אני חושב, כפית, כפית. תפסה את הקפקף של פעם, זוכרים את הקפקף של פעם? הקפקף מהעץ, בום, סטור! הוא יתאורר, מה? איפה הכפית? תסתכל בכפית, יא משוגע. וואלה, למה יעלת אותי? למה את מפריעה לי? לא מפסיק בחיים, את מציקה לי? גם בחלום נדחפת לי? שאלוקים ישמור אותך אצלו בבית גנזיו? עלים על המעלה! למה? זאת אומרת, למה? כי אתה מטומטם, הוא בחצי שעה צועק פה כפית כפית. ידעתי שאתה מפגר במציאות, לא חלמתי שגם בחלום אתה לא נורמלי. רבותיי, היא חזרה לישון, והמסכן הזה רוצה לחזור לחלום. הוא אומר, איזה טיפש אני, מה כפית? תראה איזה אוכל היה שם, תאכל בלי כפית. מה השטויות האלה? הוא העיר אותי מהחלום, היא מחשימה וזכרה. הוא נכנס לכרית ואומר, ריבונו של עולם, אם נדבר רגלויות, תחזיר אותי לחלום, מוכן גם בלי כפיות, מוכן לאכול מהידיים של הבוחרי היקר, אין לי בעיה שזה מיץ עם תוספת שיער. מיץ, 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 היה בא. הוא אומר, ריבונו של עולם, תחזיר אותי, אני מוכן, הפעם גם בלי כפית. גם בלי כפית. רבותיי, מה קשור למשל הזה? שבו טוב, חבר'ה, שבו טוב, שבו טוב. עד כאן צחקנו. עוד נצחק עוד בעזרת השם. אבל, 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 בוא ניקח את המסר. תפי אומר בחור שמה, מה איתך? אמר, רב, שמע, יש לי מלא ניסיונות, רב. אבא שלי כיתה טיפולית בגיל 5. אמא שלי יועצת מנגנת. עד היום יש לה קורדיון, עם המשולש הזה והמפוחית. תשמע, רב, אני יש לי בעיות בבית. תשמע, יש לי מלא הפרעות, ואני גם עצמי, יש לי מלא קשיים, אבל את זה... חביבי, אתה יודע מה אתה יכול לחטוף בעולם הזה? העולם הזה מלא קשיים, אין לכם נמי, ודאי שיש פה מלא קשיים. ודאי שיש הרבה קשיים, אין פה ספק, רבותיי. רבותיי, אבל כשאתה תגיע למעלה אחרי 120 שנה, ויראו לך מה יכלת לעשות, אז אתה אומר גם, אין לי כפית, אין לי כפית, אני רוצה, אם הייתי כמו זה, שיש לך אבא שלו צדיק, והייתי כמו זה, שיש לו יותר רישום הדת, אם הייתי כמו זה, שהיה פחות עם יצרה, הוא נראה אותו רגוע, אם הייתי כמו זה, שהיה לו פחות סקרנות, הוא היה לי סקרן, אם הייתי, בקיצור, אין לי כפית, כשאתה תגיע למעלה בשמיים, אתה תראה כמה יכלת לחטוף, ואתה תתחנן אלוקים, תוריד אותי למטה, אני מוכן עם היצר שלי, עם המשפחה שלי, עם הבעיה, איי, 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 הפעם אני מוכן.